כן. התחלתי להקליט, כן, בהחלט. אוקיי, אז אני מתחיל עם ככה. היום אנחנו בפגישה מספר 91, היום זה ה-19 באפריל 2021, ואנחנו התחלנו עם איחור קל, היה לנו קצת קשה להיכנס, אבל עכשיו כולנו בפנים. האם יאיר הגיע? לא, אני לא רואה אותו. לא, הוא התקשר אליי ואמר שהוא לא יכול להיכנס, אני כבר מתקשר אליו. אוקיי. Bella, זה חיה, one lady with us, with Efraim in the beginning. Where is she now? Maybe she has problem to interrupt to us. When? Today? In the beginning, now, when was Efraim, there was some lady with the white hair, and she said, Shalom, Anna, and she disappeared. I don't know, I didn't see her. לא, זו הייתה טוב. רגע, יאיר, תכף, מי ניסה להיכנס? Yeah, this is טובה, Ephraim's wife. הנה, יאיר נכנס, יאיר הצטרף אלינו. אוקיי, בסדר. כן, אני רואה אותו. אני לא הצלחתי להיכנס קודם. כן, הייתה איזה בעיה, יאיר, כן. טוב, אנחנו בעצם הכרזנו על מספר ההקלטה של הפגישה, מספר 91, ונתנו את התאריך, ולפני שאנחנו נמשיך לקרוא את הטקסט, אני רוצה להגיד משהו שקרה, כאשר טובה ואני היינו בשבי ציון, בין עכו לנהריה, בשבוע שעבר. אני יכול להגיד ככה בטון חצי הומוריסטי, אבל לא פחות רציני. כמו שבנימין זאב הרצל, כשהוא עמד על המרפסת, שם איפה היה? בבאזל. איפה? באזל. בבאזל. הוא עמד על המרפסת והוא אמר משהו כמו, כאן ייסדתי את מדינת היהודים. אני יכול בפרפרזה להגיד, שכאשר הייתי עם טובה בשבי ציון, ב-13 באפריל, יום שלישי שעבר, ב-5 בבוקר, אני ייסדתי את AYL. ועכשיו אני אסביר לכם מה זה AYL, ואתם מוזמנים מראש להצטרף לסטארט-אפ הזה. AYL זה ראשי התיבות של Animated Yiddish Literature. זהו סטארט-אפ במסגרת יידיש פילמוגרפי. משהו אמרתי לכם בפעם שעברה, ואם להגיד את זה קצר ומהר, בעקבות הברשה גייצום ניימן שהתחלנו לקרוא, אני הגעתי למסקנה, לאחר שנים שאני חושב על זה, שכדאי להתחיל סטארט-אפ, לעשות סרטי אנימציה על בסיס טקסטים קלאסיים ביידיש, שיש בהם יסודות גרפיים שמבקשים שיהיו סרטים מצוירים על הבסיס שלהם. הטקסט ירוץ ביידיש, יהיו כתוביות באנגלית, בתרגום מיידיש לאנגלית, ואנחנו, אם ירצה השם, כקבוצת סטארט-אפ נעשה הון תועפות, אבל העיקר זה לא הכסף, העיקר זה להפיץ ספרות יידיש באמצעות ויזואליים, ויהיה בזה לדעתי, אם אני אצליח, זה יהיה תרומה לא קטנה בימינו להפצת ספרות יידיש. הברשה גייצום ניימן, כפי שאמרנו בפעם שעברה, זה טקסט שמתבקש, שיהיה ממנו קרטון, מה שאומרים באנגלית, ואני כבר התחלתי, חזרנו ביום שישי שעבר משבי ציון, התחלתי כבר ליצור קשרים
ומי יודע, אולי פעם זה יצליח, אם כי אף פעם לא ניסיתי באופן מעשי, רק חשבתי על הדברים האלה. למשל, מחר, בין 1 ל-2 אחרי הצהריים, יש לי פגישה עם מרצה בקולנוע בסם שפיגל בירושלים, שאתם אולי שמעתם את שמו, כי הוא עושה את הסרט שהוא עומד לסיים על קצטניק, וזהו אסף לפיד, שהוא איש מקצוע, ואני אנסה לצרף אותו ליוזמה הזאת, והוא כבר בטלפון אמר לי רעיון שלא חשבתי עליו. אני ידעתי שירמי פינקוס הוא אנימטור, היום הנשיא של, בתל אביב יש אגודה של מאיירים, של אנימטורים, הוא הנשיא של האגודה הזאת. עכשיו, אם אתם שמעתם את השם, ואם לא, ירמי פינקוס, עד כמה שאני זוכר, אני אבדוק את זה שוב, הוא כתב ספר על ספרות יידיש בפולין בין 2 מלחמות העולם, רומן, והוא יש לו כנראה גם מוטיבציה וגם קשר לעניין של ספרות יידיש בתרבותה. אז אמר לי אסף לפיד אתמול בשיחה, בוא נדבר איתו, אם הוא כנשיא של האגודה של אנימטורים, אמנם מרצה על אנימציה, אולי הוא יסכים לשלב את הפרויקט שלנו בתוך אותו בית ספר בו הוא מרצה או בראשו הוא עומד. אז זה כבר עניין אחד. עם שלמה דיברתי מיד כשחזרנו משבי ציון, ושלמה השיג קשר עם מה שהיום זה ידוע, הקרן להון סיכון, לצורך מימון כלשהו. אין הרבה סיכוי, מפני שפונים אליהם 200 איש כל שנה, ואולי 5 מקבלים את העזרה הזאת, אבל לנסות זה אף פעם לא מיותר. ועוד כמה קונטקטים אני התחלתי, אני בעיני רוחי רואה את מרים טרין וסיפרתי לה, קוראת את הטקסט ביידיש בזמן שהציורים רצים על האקרן. היא קוראת טוב מאוד יידיש, והיום כתבתי לרייזה טורנר, שאיתה יש לי קשר, אמרתי לה שהיא מוזמנת לתרגם את הטקסטים האלה של סרטים כאלה לאנגלית, בשביל הכתוביות לרגלי הסרטים האלה. זה בקיצור, כן? כמה קווים לצורך העניין. עכשיו, ברגע שהיום התחלנו את הפגישה, אני הכרזתי, אני מקווה שהיא תקבל את זה, על אנה כאג'נט הפולני של הסטארט-אפ הזה, AYL, Animated Yiddish Literature. שלמה כבר יצר קשר, כמו שאמרתי, כן, עם אנשים שנמצאים שם בקרן הון סיכון, וכבר יש תוצאה ראשונה, הם ביקשו שנפנה אליהם מכתב ונסביר את העניין, ואני הייתי שמח, לא הצלחתי לדבר עם בלה, אבל כידוע לכם, כן, אני יכול לדבר הרבה, אבל צריך מישהו שיחזיק את כל החוטים לקדם את העניין. אם פעם יהיה לבלה זמן, אני הייתי שמח שהיא תהיה המזכיר האקזקוטיבי של הסטארט-אפ הזה. אבל היא לא צריכה לענות עכשיו. אוקיי, תודה. עוד דבר,
יש לי כבר רשימה, אני לא אפרט אותה, אתן רק דוגמאות של 10 סרטים כאלה, וביניהם טקסטים שאנחנו קראנו בזום. מוניש, תארו לעצמכם מוניש באיורים, כן, באנימציה, יכול להיות דבר פנטסטי. ומנדלה מוכר ספרים, הקדמת מנדלה מוכר ספרים, ועוד כמה כאלה, אפילו דר טונקלר, כן, דר משוגנר מלמד וכולי. זהו, זה בקיצור. אם יש, אני אשמח תגובה, כן, עד שנתחיל להמשיך עם שפיגל, האם מישהו רוצה להגיד מישהו, להתפטר מיד, או להגיד מה הוא חושב, אני תמיד אשמח. איפה אפשר לראות את הסרטים האלה שהזכרת, את הסרטי האנימציה? צריך לעשות אותם, בלה. אנחנו צריכים לעשות. אני חשבתי שאתה אמרת שיש כאלה. לא, זה כל העניין. זהו חידוש גמור בתחום הפילמוגרפיה ביידיש. אף אדם, עד כמה שאני יודע, לא עלה בדעתו לעשות דבר כזה. מכיוון שלפי מה שאני הסברתי, צריך מישהו שיודע לקרוא טוב יידיש, צריך מישהו שיכול לבחור את הטקסטים ולהבין את ערכם, צריך מישהו שיתרגם בשביל הכתוביות באנגלית, צריך מאיירים שיש להם גם מוטיבציה וגם ידיעה, כן, וגם הכרה עם יהדות מזרח אירופה. זה הכל דבר, לכן אמרתי שאם בנימין זאב הרצל הוא חוזה המדינה, אני חוזה הקרטונים ביידיש, כן? זה סטארט-אפ לגמרי, אפשר גם דרך אגב במימון המוני, כן? אתם מכירים את השיטה, אבל כל זה צריך, עכשיו אני מזמין את קבוצת הזום, את ארבעתכם, להשתתף ולהיות חברים פעילים בעניין הזה. מי עוד רוצה לשאול, להגיד? אני רואה שאם מדברים אז הדברים מתבררים. יאיר, לך יש תמיד תגובות, מה אתה אומר על כל העניין? זה נשמע פנטסטי, אבל אני, מתוך הניסיון שלי, אני לא כל כך אופטימי, כמו שאתה אופטימי. גם אני לא אופטימי, אני רק אופטימי בגלל שהרעיון קיים, ואני אומר, כן, לנסות זה אף פעם לא מיותר. גם אני לא אופטימי, אבל עם חוסר אופטימיות אי אפשר ללכת קדימה. אז אני כאילו מסתכל על העניין כאפשרי, ותיאורטית הוא אפשרי. אני מבטיח לכם שאני לא אמיס עליכם דאגה לעשות את זה. אני לוקח את זה על עצמי, ועל אפרים לפיד, אחרי מחר אני אדע, הוא כבר התלהב כשדיברנו אתמול, כן? וזה העניין. שלמה לא צריך... מה? קהל היעד זה דוברי יידיש בארץ? לא, קהל היעד, רבותיי, זה 14 מיליון היהודים בעולם כולו. בשביל זה יש כתוביות באנגלית. סרט מצויר זה דבר בינלאומי. הטקסט יהיה ביידיש. קהל היעד זה כל מי שמתעניין מה זה הדבר הזה, ספרות יידיש, מה זה הציורים האלה. אני אגיד לכם עוד דבר, שאולי לא אמרתי בפעם שעברה ואולי כן. אני אגיד ככה, תאמינו לי או לא, אני חושב על העניין הזה כבר 75 שנה, מאז שהייתי בן 5. למה? אבא שלי, כאשר הייתי ילד קטנצ'יק, בבואנוס איירס, היה לוקח אותי כל פעם לשני קולנועים בארגנטינה, אחד נקרא מונדיאל, והשני נקרא ריאל, והם התמחו בסרטי אנימציה בלבד. היית יכול להיכנס בכל רגע לשם, אחרי שעה שנגמרה התוכנית היא התחילה מחדש. ואז
וזה זיכרון שלי, אחד הזיכרונות הראשונים שלי, אני עם האבא שלי יושב בקולנוע מונדיאל, ורואה סרט אנימציה. מה מופיע בסרט האנימציה? שף, כן, לבוש כמו שף של מטבח, עם חלוק לבן, עם כובע גבוה לבן, והוא עומד לפתוח צנצנת של שמנת. לצנצנת יש מכסה. השף לוחץ עם האצבע על המכסה, והוא מקבל שפריץ שמנת בפנים. ואני התחלתי לבכות, הוא התלכלך, התחלתי לבכות בקולי קולות, ואבא שלי היה צריך להוציא אותי מהקולנוע. מאז, ענייני סרטים מצוירים, היינו הולכים הרבה, ומאוד אהבתי אותם. לפני 36 שנים, כאשר באתי לניו יורק, בשם הספרייה הלאומית, לקחת את הארכיון של אהרון צייטלין בשביל הספרייה הלאומית, האלמנה של אהרון צייטלין, רחל צייטלין, פינתה לי את הבית שלה, היא הלכה לגור אצל הבן שלה בקיו גארדנס, ולי היא נתנה את הדירה שלה בקווינס. והייתי 1.5 חודשים בבית של אהרון צייטלין שכבר לא היה בחיים, הייתי יושב וכותב על שולחן כתיבתו וישן במיטתו, ויום אחד אני יושב בסלון שלהם ורואה טלוויזיה, ופתאום קיבלתי שוק תרבותי חיובי. אני רואה בטלוויזיה סרט מצויר, דון קישוט לסרוונטס, עם הטקסט שרץ בספרדית עם כתוביות באנגלית. וכל כך התפלאתי מהיופי של הסרט הזה, שאמרתי בליבי לפני 36 שנים, למה שלא נעשה את זה עם ספרות יידיש. ועכשיו שאנחנו קוראים אברשה גייץ וניימן, אני אמרתי, הגיע הרגע לנסות. אני יודע שהקשיים הם גדולים, אבל אני רוצה לנסות, ולכן אני מנסה לגייס אנשים שמבינים בעניינים האלה, כי כולכם, אני לא חושב שיש ביניכם מישהו שמתנגד לרעיון שזה יכול ללכת, ברגע שיהיו סרטים כאלה, בכל העולם, ואם יהיו טובים, בכל העולם זה ילך ויתעניינו. כן, אנה, מה את אומרת על הרעיון? אני אופטימיסטי, לי אני לא הבנתי, אני הבנתי חצי. בשבילי אני אופטימיסטי. So if you professor can me little bit explain in English, so I will know if I'm optimistic or not. אנה, את יכולה לתמצת יותר, אולי תגידי במשפט או שניים לאנה על מה מדובר, בלה. Yechiel is planning in big, you know, he thinks about 10 different pieces that we have already read in our course that have the potential to become cartoons. Mm-hmm. And he's hoping to recruit means financial and not just financial, but also to start working on it. He wants you to be responsible on this project in Poland. To be the Polish agent. Yeah. And yes, of course. He already had made some contacts with people here in Israel that are interested, showing some enthusiasm to this project. And this is about it. He wants to know so זהו, כן, אני הבנתי, אבל זה טוב, בסדר, let's try.
who knows if we will do, if not. I am always optimistic to try because many people trying a lot of things, so why not? אוקיי. טוב, אז אנחנו חוזרים לשפיגל והברשה גייץ ומימן. Spiegel was also in Warsaw or רק in the ghetto in Łódź? מה את שואלת, אנה? אני שואלת ששפיגל היה גם בגטו ורשה? לא, רק בלוד. רק בלוד, אוקיי, בסדר. אבל אם אני מבין את השאלה שלך, אנחנו יכולים לעשות קרטון טוב מאוד עם אחד השירים של כצנלסון מגטו ורשה, שעוד לא קראנו, אבל אני הזכרתי את השיר שלו דרבל, The Banquet. אנחנו נגיע לקרוא את זה, ואפשר לעשות מזה סרט אנימציה בלתי רגיל, מאוד עצוב, אבל זה נכתב בגטו בוורשה, וזה יכול ביום השואה הבא, או בעוד שנתיים, להיות תרומה חשובה לזיכרון יום השואה. כן. טוב, הטקסט של שפיגל נמצא אצלכם? כן, אני העליתי אותו, וכולם רואים את הנקודה הצהובה בעמוד 128, אז לשם הגענו בשבוע שעבר. כן. בלה, תגידי אולי את. אולי אני אקרא את שתי השורות שמתחילות את הפסקה, כן. נכון. Wo ist dein stolzer Kopf? Z. Sie nimmt Reus von der Lederner Tasche auf Fotografie. Z. Gitta Cook, wie hat euch gesehen? עד פה. לא, המשכנו עוד חצי משפט. Ot dos is mein Abrascha. Ihr kennt ihn nicht? עד פה הגענו. כן. אני ממשיכה. ist doch gewesen a Schreiber. Ihr wisst. הוא הרי היה סופר. סופר. אתה יודע. כן. כן? כן, כן. אוקיי. עוד קצת. geschrieben in die Gazetten. הוא כתב בעיתונים. כן. ihr seht seine Haar, אתה רואה את השיער שלו, sein Kopf, הראש שלו, und wie viel meint ihr ist alt gewesen, וכמה אתה חושב, בין כמה אתה חושב הוא היה? כן, אני מעיר רק שברגע שהיא אומרת עיר, הייתי מתרגם את זה, וכמה אדוני חושב, כי היא פונה אליו בתואר של כבוד. כן, כן, בגוף שני של כבוד. כן. וכמה אדוני חושב, בין כמה הוא היה חושב אדוני, או משהו כזה. כן. wie viel sagt ihr? 30? מה אדוני אומר? 30? חכה, meine Brascha 30 Jahre. חכה, הברשה שלי בן 30. soll Gott abheben. ישמור אלוהים. in ganzen 19 Jahren. כולו 19 שנה. כולו זה ככה נתתי את כמו שמדברים עכשיו. נכון. סך הכל. בבקשה, יאיר? אני אומר, סך הכל בן 19 שנה. כן, סך הכל בן 19. כן. נו, וולטיר גגלויבט, נו, אדוני היה מאמין, 19 Jahre, 19 שנה, Menschen haben doch uns angenommen für Bruder und Schwester. אנשים חשבו, לקחו אותנו, הסתכלו עלינו, כאילו אח ואחות. התרגום הוא לא מילה במילה. כן. אז מגגנגן איברנגס, כאשר הלכנו ברחוב, כן. והזמיר הברשה
Wo hast du mich abgelost, übergelost? Weiß mir, אוי ואבוי לי, אברשה, איך השארת אותי? לא וי, אלא וו, איפה? איפה השארת אותי? נכון. Wo hast du übergelost dein Mame סרלה? איפה השארת את אמא שלך, סרלה? כאן מסתיימת פסקה, אולי מישהו אחר? יש שאלה, כן, עוד מעט. אז השאלה היא, יש שאלות לגבי הקטע הזה, מילים, משמעות, הכל מובן? הטקסט הוא די ברור, אני חושב. כן, והיא מדברת עליו בזמן עבר, כאילו, ברור שהוא איננו. שהוא איננו. שלמה, רוצה להמשיך? Sie guckt mich an mit der verglosste Augen. תרגום. היא מביטה בי עם עיניים מסוגגות. נכון. Ich sehe, als ihr seid ein eideler Mann. איידלר. אני רואה שאתה אדם עדין. נכון. Man erkennt es bald. לא מן, אני לא אוותר לך. עין זה לא מן אלא מן. Man erkennt im bald, es bald. מיד מבחינים בכך. יפה. מכון מתאייך אויסרדן אבורט. אפשר להחליף איתך מילה. יפה. Ist doch nicht mit wem אבות אויסצורדן. אין עם מי להחליף כאן מילה. יפה. sei entlaufen doch von mir, הם בורחים ממני. יפה. meinen אז bin חס ושלום הרוב von seinen לא. meinen אז bin חס ושלום הרוב von seinen. הם חושבים שאני חס ושלום ירדתי מהשמש. לא זון פון זינן שאני השתגעתי. זינן זה המודעות השפויה. יצאתי מדעתי. כן, יצאתי מדעתי. אוקיי. ונרד nicht klare רייד, ואני לא מדברת דברים ברורים. klare רייד. כן, טוב. עוד קצת? Weiß mir, אוי לי, איך סורלה אברמוביץ'. לא כתוב, רגע, לא כתוב סורלה, כתוב סרלה. סרלה. איך סרלה אברמוביץ', זול הרוב פינזינן, אני סורלה אברמוביץ', אני יצאתי מדעתי. כן. גוט is mit אייך, אלוהים איתך. כן. Ich frage euch איידלר, אני שואלת אותך בעדינות. לא, ich frage euch איידלר, אני שואלת אותך אדם עדין. אדם עדין. כן. Und als man will sich ausgießen... לא מן. Und als man will sich ausgießen, das Herz für ein Mensch entläufen sei, Gor haben Meure. כן. כאשר רוצים לשפוך את הלב, כן. לגבי אדם, לפני אדם, הם בורחים, entläufen sie Gor.
אני לא מבין את המשפט אנטלויפן זיגה. הם בורחים לגמרי. כן, לגמרי, הם בורחים בכלל, כן. הובן מוירה זאת מירה, הם פשוט יראים, אנחנו אומרים. יפה. לא, זוקטמיר היא פונה אל הסופר, תגיד לי. אבל מיר זה רבים. לא, מיר, לי, תגיד לי. המיר פה זה דטיב במשפט. זוקט, היא פונה לסופר, זוקט מיר, תגיד לי. כן? מיר זה רבים, אבל פה זה לא רבים, אלא לי. לא ברור? וי, להמשיך. כן. וי, פולוגית זיכדוס. וי פולוגית. פלגאית. כן. זיכדוס. אנא, תסבירי לנו מה זה פלגאית. אנא? אנא, שומעת אותנו? סליחה. פלגאית. כן. פלגאית. בפולנית יש? זיך דוס. פלגאית, it's from the בלגן? לא. לא. פלגאית. אין בפולנית? אני חושב שזה בא מפולנית. אוקיי. אנחנו, אין לפנינו מילון פולני עברי, אבל עד כמה... יש פלגיינזיך במילון. כן, ומה כתוב? כתוב be customary. לא שני אנשים בבת אחת. בלה מדברת. מה כתוב במילון אצלך? be customary, usual. שזה משהו שרגילים אליו. רגע, יאיר, איך אתה אומר? אני חושב שזה פלגיית, חיקוי. לא, בכלל לא. בי פלגאית זה איך זה מסתבר, כן? שאנשים בורחים ממני ואין עם מי לדבר, כן? איך אפשר לעכל את הדבר הזה? אוקיי, תמשיך. אוקיי. נו מתאייך זה איך, כן מן אבורט אויסרדן. לא כן מן, לא כן מן אבורט אויסרדן. רק איתך אני רואה אפשר להחליף מילה. יפה. Ihr seid euch zu sein ein eideler Mann. אתה נראה איש עדין. כן. weil להיות איש עדין, הלאה. weil ich tacke fragen, sagt mir. למה, מה זה איש עדין? מה השאלה? tender man. Or gentleman in general, yeah. כן. A delicate person. An edler man, a delicate person. כן? אוקיי, הלאה. Edler man, weil ich tacke fragen, sagt mir. בעוד שאנחנו שואלים... לא בעוד. ול איך תקה פרג. לא, ויל, לא ול. זה ויל. ויל. אז אני באמת אשאל... אני רוצה לשאול, כן. כן, זאת מיר, אמור לי, wo kann man sich begraben? איפה אפשר להיקבר? אמור לי, ich schmeichelt. אני מחייך. עיר, לא איך, עיר. עיר schmeichelt. אתה מחייך. For was schmeichelt ihr? למה אתה מחייך? ihr meint as treib כתובס. אתה חושב
מה זה טרייב כתובס? טרייב כתובס, ביטוי אידיומטי כמו להתלוצץ. אתה חושב שאני מתלוצצת? כן. Ich will schon weggehen, אני רוצה כבר להסתלק. כן. זה בעצם למות. נכון. כן, כן, להסתלק יש לזה גם כן משמעות של למות. כן, כן, גם את היופי, כן. אבל תזזת את זה פה, weggehen. Nein. Wart, זה קמץ, וורט, נור אבייל. וורט נור אבייל, זה פתח. וורט נור אבייל. וורט נור אבייל. המתן כמעה. כן. Bei euch sind die Hand gerade wie bei mein Abrascha. לא כתוב hand. Hand, נכון. Bei euch sind die Hand, אצלך הידיים ישרות כמו אצל אברשה שלי. כתוב גלייך, כן? גרד. גרוד. גרוד. גרד זה דבר אחד וגרוד זה דבר... גרוד זה בדיוק כמו. כן. Bei meiner Brascha. Gehat euch solche lange Finger. גם לא היו אצבעות ארוכות כאלו. כן. Ich spielt euch Fiddle. האם אתה מנגן, האם גם אתה מנגן בכינור? נין, לא. אפשר קלבייר, האם בפסנתר? אויך נישט, גם לא. von wenen kommen zu euch solche Finger? מאיפה הגיעו אליך כאלה אצבעות? נכון. אברשה זוגיך mit solche Finger wirst du werden ein größer Fiedler. עם כאלה אצבעות יכולת להיות כנר גדול. טוב, ניתן ליאיר עכשיו. Okay. Als ist altgewöhnt, finde ich ja, haben wir doch gewöhnt in der Litte. כשהוא היה בן 5 שנים. רגע, בלה תקנה אותך, מה תיקנת בלה? גבוינט, haben wir doch gewohnt. כשהייתי. לא, גבוינט זה גרנו. גרנו, לגור בבית. גבוין, נכון. כאשר הוא היה ב5, גרנו בליטה. כן. זאת אומרת, בליטה. לראות nicht gehört von Isaac Abramovich, אתה לא שמעת על איזק אברמוביץ'? ווס? מה? נו, זה תראה. נו, תסתכל. Das ist doch gewesen mein Mann, זה הרי היה האיש שלי, בעלי. Und von der Mil hat gehört, ועל המיל זה תחנה? תחנת קמח. תחנת קמח, hat gehört, שמעת? Und unser Tartak hat gesagt, Tartak, מה זה? זה אורות? Tartak is when you have the... איפה שחותכים עצים ושולחים אותם עם הנהר. כן. אני אעלה קצת את הטקסט, יאיר, אני מעלה קצת את הטקסט. זה מתברר שהיא הייתה ממשפחה עשירה, בעלה היו לו עסקים, והם גרו בליטה. כן, הלאה. Und die Stall der Urvot und die Pferd והסוסים, die בהמס, הבהמות. כמעט כמו פן יבלובסקי, כן, הלאה. Und daneben hat so gebolbet den Namen. Und daneben hat so gebolbet, מה זה דימם? לא, מה זה דר? איך אמרת לי? דר? דרנבן. לא קלטתי. דרנבן.
דלת עין ריש נון עין בית נון. The Yemen. דר נבן. ימן, זה הנהר. כן. ימן. עם ביאורוש. כן, אבל יש קודם משהו. זרם עם בועות כאלה. דר נבן זה בקרבת מקום, לא? קרבת מקום למה? אותה זוי גבולבט. רגע, בלה, מה את שואלת? כן, דר נבן אותה זוי גבולבט דר ימן. בקרבת מקום, מה זה גבולבט? זרם או... דר נבן. בול, when you're going to the water. בקרבת מקום, שמעת את הפכפוך של המים, של פכפוך המים, כן. גבולבט, דר נבן, בול. יורד כזה, ונדם ניאמן, אתה ראית את ליטה? את הנהר, ניאמן. את הנהר, השם וסר, זה מים יפים. רגע, אני רוצה לשאול משהו. סליחה רגע. לפני שאת שואלת, השם וסר, יש וקוראים לנחל הווסר. זאת אומרת, נחל יפה. בלה, מה רצית לשאול? כן, המבנה של השאלה, עיר הוד גזן, ון דם ניימן, מה הוון עושה כאן? אי פעם, האם ראית אי פעם את הניימן? האם אי פעם ראית את הנהר ניימן? כי ון זה מתי, זה... כן, אבל פה, המבנה של המשפט, הפירוש הוא אי פעם, כן? הותיר גזן ון. האם ראית אי פעם? ככה אנחנו חייבים לתרגם. השם וסר, מים יפים, אפס הזה מיילד וסר, מיילד זה כמו באנגלית, מיילד. לא כתוב מיילד, זה לא... מילד. כן. מילד וסר. מים מתונים כאלה, לא זורקים בכוח, כן. סמכת לא יותר סארץ, זה עושה טהור את הלב, מטהר את הלב. לא קלטתי, לא יותר מה? סהרץ. סמכת לא יותר סהרץ. מטהר את הלב? לראות אותו ולשמוע אותו, הלב שלך נעשה טהור. הלב נעשה טהור, כן. וסהרץ ועוד שתיל, והלב נעשה שקט. כן, נרגע. נרגע. Zuerst ist Salz und dreht sich wie ein Wassermehl. וזה זורם כמו תחנת קמח. רגע, ביידיש כתוב zuerst ist Salz. קודם כל, בהתחלה, ist Salz, הרי יש כאלה סוגריים בלי ריקות. אחר כך כתוב וסמכת לא יותר סארץ. זה עושה טהור. מטהר את הלב. מטהר את הלב. וסארץ והשתיל, ואמרתי שהלב נרגע. zuerst שתיל סארץ, יש סוגריים, וסמכת, ודרייט זי wie הווסרמיל, והוא מסתובב כמו תחנת קמח. וסרמיל כתחנת... תחנת מים כזאת שמסתובב, שהמים, שהנהר מובלת על ידי... אוקיי. Ich gedenkt אפשר, wie wir sehen, gesessen bei Breg, אתה זוכר אולי, איך שהיינו יושבים על החוף? Ich, איסק meine, אני, איסק הבעלי, und הברשה, והברשה, רק יש סוגריים 70. jeden Abend sitzen wir alle 3 Breg. היינו יושבים כל ערב אבל איך כתוב ערב? לא קראת את זה נכון. jeden? סליחה. zuerst אחד. und Salz wird still. zuerst אחרי המילה jeden, מה המילה הבאה? סמכת לא התעזר. אובן. לא, רגע, אני לא מצליח שתגיד אובנט, אמרת אבנט.
jeden Abend וכל ערב. העיר אותה בשורה אחת לפני סוף העמוד. Und es macht Leute sagen, und dreht sich, also ihr gedenkt, also wir sind gesessen beim Bregel Achov, ich sag mal nach der Brascha, jeden Abend, kol Erev. לא Abend. Abend. בדיוק. Abend sitzen wir alle drei Breg. ישבנו שלושתנו על החוף. איסק מיינמן ונברשה. אני איסק בעלי והברשה. jeden Abend sitzen wir alle drei beim Breg. כל ערב ישבנו שלושתנו על הנהר. הפלאחר ברג, הנהר חוף שטוח. Und sie stehen herum, schmeckendicke Kostes. קוסטס, לא כתוב קוסטס, אלא קוסטס. נכון, קוסטס. אז שתיים herum ועומדים שיחים ריחניים. לא, מה המילה ערום? דילגת על המילה ערום. stehen herum, schmeckendicke Kostes. מה זה ערום? ערום, מסביב. ערום. כן. מסביב, schmeckendicke Kostes, שיחים ריחניים. כן. דוס ווסר, המים האלה. דוס וסר. נכון, זה פתח. פוניימן, איזבורן, המים האלה ניימן, נכון. איזבורן, הם חמים. פליסטזוירויק, הם זורמים כל כך ברוגע, zwischen die ברלינקס. מה זה ברלינקס? זה הברלינאים? לא, ברלינקס מי יודע? עד כמה שאני זוכר, בנהר כנראה היו... not the boats, not the boat. רגע. בוטס את חושבת? לא, זה ברלינקס. לא, ברלינקס אני חושב שזה עמודים שאולי מאיטים את זרם המים, אני לא בטוח. בלה, במילון שלך יש לך... אני מסתכלת, אני מחפשת. Berlinges the slang, I think, is something the slang of the something, what was used. לא, מה שאני רואה במילון זה משהו על כסף, שזה איזה... לא. כן. לא. זה עמודים כאלה שמאיטים את זרם הנהר, עד כמה שאני זוכר. It's not the tratva, it's not something when it was in the to sit on the, near to the river, from the wood, something like benches? Benches? לא חושב, אבל במילון אתם לא מוצאים? אני לא מוצאת. רק רגע, יש לי מילון פולנית יידיש, לפני חמה, אולי זה ברלינקס. יש לך גם יידיש פולנית, מיידיש לפולנית? לא, זה לא היה printed after the war. They made only the one printed. כן. אולי לפי ההמשך זה יתברר. אני לא הייתי בניימן, אבל כנראה ש... לא, אין לי. ברלין. אלה עמודים ששמים בנהר כדי להאיט את הזרימה. אבל אני לא בטוח. תמשיך, יאיר. זון שטייט איברן ווסר. לא כתוב ווסר. כתוב וסר. וסר. נכון, זה פתח. הגרויסה אבן זון. זוקט מיין איזק. השמש עומדת כאילו ניצבת על המים. כן. הגרויסה אבנזון, אני לא יודע, זה אבנטורה? מה זה אבנזון? אני לא קלטתי את המילה ביידיש. הגרויסה אובנזון. אובנזון, שמש ערב גדולה.
הגרויסה אובנטזון. וכשהשמש שוקעת, אז רואים אותה גדולה. אובנטזון, שם נכון, ברור. זוקט מיין איזק, אומר איזק שלי, סרלה, דו זסט, וידיזון, פרגייט אויפן נמן, סרלה, את רואה איך השמש חולפת? שוקעת. סליחה? שוקעת. שוקעת. על הנמן, על הנהר, כן, הנהר נמן? על פני... זוגך, זה סיזתה כשן, אני אומר את זה באמת יפה. כן. דוקטור, הוא אומר, סרלה, hörst wie das Wasser räuscht zwischen die Berlinkes. אומר, hörst wie, תשמעי איך המים לא רועשים, כאילו שומעים את הקול של המים בין הברלינקס. כן. אני אומרת, זוגך, כהורס וייסר רוישט zwischen die Berlinkes. אני אומרת, נכון, המים באמת זורמים בין הברלינקס. מרעיש, רוישט מרעיש. רוישט מרעיש. ברעש בין הברלינקס. רוישט zwischen die Berlinkes. weiter sagt שוב הוא אומר, סרלה, bald los sich die Sonne erop. שאני עושה עליה עוד מעט. יאיר, וו ביידיש זה לא וו בעברית. וו ביידיש אף פעם זה לא או. וו זה תמיד או, דיזון. זון. סרלה, bald los sich die Sonne erop. עוד מעט השמש תשקע. כן. Erst wie die Polen singen auf dem Feld. תשמע איך הגויים מנגנים על השדה. העיקרים. פוירן, אני יודע, כן. העיקרים. ולא תשמעי, אלא את שומעת. הוא שואל אותה אם היא שומעת. כן. זוגך, כהר. אני אומר, אני אומרת, אני שומעת. Die Polen, העיקרים, singen schon auf dem Feld, הם כבר שרים בשדה. אז die Sonne lässt sich herab übernehmen. בשעה שהשמש שוקעת לנהר הנמן. טוב, אנה בבקשה, תמשיכי. Und was meint ihr tut dem Mold Abrascha? What with mine tut לא, was meint ihr? האישה פונה אל הסופר ואומרת לו, ומה אתה חושב? אברשה. מה אתה חושב? תות דמולט, עושה אז אברשה שלי. ist doch noch ein Kind demult. כן, תרגום. Who is doch als nochmal. הרי הוא אז noch ein Kind. The kid. הוא עדיין, הוא עדיין ילד. 5. ילד kind demult. אז הוא ילד קטן. אז ילד קטן. דמולט אז. קוים 5 Jahre. קוים, it's 5 years, about 5 years. בקושי, קוים, בקושי בין 5. בקושי, טוב. Nur die Augen sehnen bei ihm nicht kein Augen. תרגום.
nor only the eyes then going to see between him. I'm translated fatal. Ihm nicht kein Augen. There no. Nor die Augen seien bei ihm nicht kein Augen, אבל העיניים אצלו הם לא עיניים. מה הם? נראה את המשך. I don't understand the sense. I understood to translate, but together was for me, I am lost. We don't understand it yet, Anna. We don't understand. Continue. האמא אומרת, העיניים של הברשה הם לא עיניים, אלא, תמשיכי, מה הם? Ihr hat schon annummelt, פעם, כן, בעבר. gesehen bei a Kind Eugen Azelher. האם פעם אתה, סופר, ראית אצל ילד אויגן אזלחה, עיניים כאלה? אזלהר, נכון, not Z, not Z. not Z. מה זה נאט? נאט זה כמו היי לך, היא מראה לו כנראה את התמונה, ואומר, הנה, תראה, כן? הנאט זה היי לך, מה שאומרים בעברית. Here you, they can see, נאט, מלשון נמן, לקחת. קח פה את התמונה, ותסתכל. הלאה. Das sehnen Augen, this eyes, then this, the eyes? לא, לא. Das sehnen Augen, אלה עיניים, תמשיכי. Das sehnen, there was the punto rogativo. Gar nicht, kein Augen. Gar nicht, there is not the eyes? לא, הוא אומר, אלה עיניים, בכלל אלה לא עיניים. אז מה, תגיד עוד מעט. Okay, the gornish, it's not exist, like, it's not... בכלל לא עיניים. אתה רואה עיניים, אבל אלה בכלל לא עיניים. מה הם? תמשיכי. כביס. חווייס. allein nicht was. זהו. אז האמא, תראו, האמא... I am lost with this discussion. רגע, האמא כל כך מתפעלת מהעיניים, she's so emotional about the eyes of her kid, that it takes 3 lines, and she doesn't say what she means. אז היא אומרת, do you see his eyes? These are not eyes. What are they? נמשיכי, עוד מעט היא תגיד. Wer ist mir, wo sehnen meine Augen Abrasha? So was her eyes? אנה, את קפצת קצת. חווייס עלי nicht was. nicht. אני בעצמי nicht was, נכון. חווייס עלי nicht was, אומרת האישה, אני בעצמי לא יודעת איך לקרוא לעיניים שלו, זה לא עיניים, זה משהו לגמרי אחר. הלאה. Wie ist mir, wo sehnen meine Augen Abrasha? Meine Augen, it's what it means that she see in Abrasha her eyes. She looks at her eyes. Abrasha's eyes are like her own eyes. Okay, נכון, הבנתי. לא, יש לנו בביטוי אידיומטי, כן? כשאימא אוהבת מאוד את הילד שלה, אוי, מיין קינד, מיינה אויגן, כן? זה הכל אמוציונלי. עיניים שלי. כן, עיניים שלי, כן. Wo sehnen meinen Augen? Where are my eyes? אברשה.
כאן יש לך הצער של אילו. She said, sorry, Professor, she said, okay, she said before, Abrasha have like her eyes, like all the mother on the saying, but after she's saying, wo sehnen mein Augen, where you are see my eyes? No, where are my eyes, Abrasha? Where are my... Abrasha, his eyes are all what she knows as Abrasha, her son. The eyes are a part for the whole kid. כן? זה כאשר בספרות אנחנו לוקחים חלק מהדבר ומסתכלים עליו כאילו הוא כל הדבר. העיניים של אברשה זה כל הילד בשבילה. הלאה. Ihr Ei eilt sich. Ihr eilt sich. תקראי עוד פעם. It's the punto rogativo. Ihr eilt sich. Eilt. ihr eilt sich. eilt. אז היא פונה אל הסופר, הרי הסופר כבר שומע אותה, הוא רואה שהיא מאוד נרגשת, she's very emotional, and maybe that he makes a movement to go, and then she says to him, ihr eilt sich, אתה ממהר, אתה כבר הולך, הלאה. Ihr seid doch sehe ich ein eideler Mann. כן. הרי אני רואה, היא אומרת, שאתה אדם עדין. עדין, it means איש עדין. Delicate. Delicate man, נכון. So if you're a delicate man, why don't you wait to hear everything I want to say about my Abrasha? You are in a hurry. You are making... So she spoke to this man, to this delicate man, and he was not so patient to listen. And he wanted to go. נכון. עכשיו, תראו, בקרטון, בסרט המצויר, כל הדברים האלה צריך להגיד לצייר שלא יודע יידיש, או שלא יודע מספיק יידיש, שהוא צריך ברגע הזה להזיז את הסופר מילימטר away from the woman. אז היא אומרת, אתה ממהר? אוקיי, הלאה. Wort noch zu a weil. תקראי את זה עוד פעם. Dort noch zu Wart. noch. Wart, נכון. ורת noch הווייל. אז היא רואה שהוא רוצה לתת, אז היא אומרת לו, ורת, תחכה, wait, noch הווייל. Another moment. Wait, so a while, and little bit, just a little bit. So right. Ist mein Nomen nicht Serl? אני יודע סרל, מה? ihr mein, his mein Nomen nicht, אני לא יודע מה זה סרל. סרל זה השם של האישה, אבל תקראי עוד משפט. עוד משפט. עוד משפט. Is mein Nomen nicht Serl? Is not my name Serl. הלאה. Oib, ich will euch long obhalten. Sie ist mein Name nicht Serl, oib ich will euch lang obhalten. אז היא אומרת, השם שלי הוא לא סרל אם אני
אעכב אותך, לא אתן לך ללכת הרבה זמן. מה שהיא רוצה להגיד, אתה כבר רוצה ללכת, חכה רגע, אני רוצה לגמור להגיד על הברשה. אני לא השם שלי לא סרל אם אני מעכבת אותך. כן, נכון, אני הבנתי. כן. It's to stop someone, yes? I will stop you, but wait a moment. Wait a moment, I will stop. כן, נכון. אוקיי, בלה, תמשיך. יש עוד איזה שורה וחצי עד סיום הפסקה. אוקיי, אז אנא. כן. עיר, אני? כן, כן. עיר, עיר must join again. I have to go. לא, לא עיר. עיר, אתה כבר צריך ללכת. ללכת, נכון, נכון. ואיס מיר, ואיס מיר, אוי ואבוי לי. מיר, it's again who, he, you, do, מיר, כן? do, it's do. תקראי את הטקסט ביידיש. ואיזמיר. ואיזמיר. כן, הלאה. wo geht man? אוי ואבוי לי, היא אומרת. לאן הולכים? הולכים. שוט, ihr weißt was? שט, לא כתוב שוט. שט. סיילנס, היא אומרת. שט, כן, שט. ואיזמיר ווס, אתה יודע, אדוני, מה? הלאה. זה noch weit doch zum Niemen. כן, האם עדיין רחוק? to the Niemen. האם כאן עדיין רחוק? היא חוזרת לאי שפיות שלה. היא גמרה את הזיכרונות המתוקים שלה על ליטה, על הבעל שלה, על בנה בן 5, והיא מדברת אל הסופר, והיא רואה שהוא רוצה כבר ללכת, אז היא חוזרת לייאוש שלה. גמרנו את הפסקה? לא, אפשר weißt ihr wo kann man sich begraben? אפשר, אולי אפשר האם אתה יודע? wo kann man sich to the grab, to the graben, to the cemetery group, to the... Where can I bury myself? כופר. היא חוזרת שוב לתמה, לאידאה פיקס שלה ולגאון שלה. תראו, כל מה שקראנו היום עד עכשיו, זה כל כך עדין מבחינת סערת הרגשות. יש פה כל מיני רגשות, ומעבר ממצב רוח אחד לשני, ובסרט אנימציה אפשר לבטא את זה בצורה פנטסטית. כן, רק כמה זמן יש לנו? השעה 7:16. כן, בלה. פסקה הבאה. כן. Hob mich also gebeten bei ihm, bei mein Abrashan. אני כל כך ביקשתי ממנו, מהברשה שלי. עכשיו תשימו לב, האסוציאציה פה בדיבורים שלה היא אסוציאציה כאילו לא בולטת כלפי חוץ. היא עוברת לדבר, כן, איך תתרגמי? אחרי שתרגמי אני אגיד משהו. אני כל כך ביקשתי ממנו, מהברשה שלי. התחננתי בפני הברשה שלי. עכשיו,
מה היא עשתה בפסקה הקודמת? היא מתחננת בפני הסופר שלא ילך, שהיא לא תעכב אותו הרבה, שהוא ישמע אותה עד הסוף. אבל מכיוון שהיא מבינה שהסופר כבר לא, אין לו סבלנות, היא חוזרת לשיגעון שלה לשאול את השאלות הקבועות שלה. אם זה רחוק לניימן, איפה אפשר להיקבר, ובפסקה הבאה, אחרי שהיא מתחננת אצל הסופר, היא באסוציאציה פנימית מדברת איך שהיא התחננה בפני הברשה. אני אומר לכם שזהו טקסט לדעתי פנטסטי. הלאה. Wo wirst du laufen? לאן תרוץ? זאת אומרת, היא עוברת ישר לרגע כאשר הגרמנים נכנסים ללודג' והבן מחליט שהוא לא נשאר עם האמא, אלא הוא יברח לרוסיה בדרכים. הלאה. Wo? Nein, sagt Mame, alle sind schon entlaufen von Stadt. לאן? לא. הוא אומר, אמא, כולם כבר ברחו מהעיר. ihr gedenkt doch die בהולה. את זוכרת הרי... לא, עיר. היא פונה לסופר. אדוני הרי זוכר את הבהלה. עכשיו, מבחינה היסטורית, אנחנו יודעים שכאשר הגרמנים הגיעו ללודג' הייתה בריחה המונית ברגל ובעגלות, וכולם ברחו אל המזרח. וזו הייתה בהלה בתוך העיר. כולם ברחו, חוץ מאלה שהיו זקנים מדי או לא היה להם כוח, והבן, הברשה, לא ברח עם כולם בגל הראשון. הוא אומר לה, הרי כולם כבר ברחו. הוא נשאר עם האמא שלו עד לרגע האחרון, עד שהוא ראה שאם הוא רוצה להציל את חייו לפחות, הוא חייב גם כן לברוח. כן. גרוד פריון, בדיוק לפני שנה. זאת אומרת, הברשה, אם אני מבין, נשאר שנה שלמה אחרי הכיבוש הנאצי. הוא לא רצה לעזוב את האמא שלו. אבל אחרי שכולם ברחו, אחרי שנה, הוא הרגיש שאו שהוא בורח, או שחייב בסכנה. הלאה. Kommt reinzulaufen von Gas. הוא בא, הוא נכנס הביתה בריצה מהרחוב. כן. Mame, sagt und fällt mir zu die Füße. אמא, הוא אומר לי, ונופל לרגליי. כן. alle sind schon entlaufen. alle אנטוורן. כולם כבר ברחו. כולם, מה זה אנטוורן? נעלמים. הנעלמים. כן, ורן זה להיות. אנט זה שלילה, לא להיות. נעלמים. כולם נעלמים. זה רק בעיר, כן. מהות מוירה פרנסוינה, was steht schon hinter der Stadt. פוחדים מהאויב, אשר עומד כבר מאחורי העיר? כן, היינו מתרגמים בפאתי העיר. בפאתי העיר. זאת אומרת, הגרמנים עוד לא נכנסו, אנשים ברחו כשפרצה המלחמה, כי ידעו, כן, שהגרמנים יבואו. הבן הברשה חיכה לרגע האחרון, עד שהגרמנים אוטוטוט נכנסים ללוד. כן. זוג יחצו הברשן, הברשה קרוין,
אברשה גילדנר, בלייב מיט דר מאמן דו. אני אומרת לאברשה, אברשה יקר, אברשה מזהב, תישאר עם אמא כאן. כן. ונחקושים די לנגה הור, ואני מנשקת את שערו הארוך. הולגהת לנגה הור, היה לו שיער ארוך. גוון אשרייבר אין די גזטן. הוא היה כותב בעיתונים. כן. זוג דר גורניש ונפלט, רגע, זוג דר גורניש ונפלט מיר צו די פיס. הוא לא עונה, הוא לא אומר כלום, ונופל לרגליי. אין לו תשובה, הוא יודע שהוא חייב לברוח, כן. זה איך, די יונג ואת אנטלויפן. די יונג או דר יונג? דר יונג, דר יונג. כן. אני רואה שהצעיר יברח. כן. נמיך און קלאמר אין זיין קופ. אני לוקחת וקלאמר אין, מה הכוונה? אין קלאמר זאת אומרת מחבק את ראשו אל חיקה. קלאמר ביידיש, רגע, קלאמר ביידיש זה סוגריים. כן. קלאמר זאת אומרת צורר את ראשו בחיקי, בחיקי אני מוסיף, כן? אוקיי, אני מחבקת את הראש שלו. נכון. ונקוש עם די הור, ומנשקת את שערו, ונקוש עם די אויגן, ונקוש עם די הנד, ונקוש עם די פינגר. אני מנשקת את השיער שלו, ואת העיניים שלו, ואני מנשקת את הידיים שלו, ואני מנשקת את האצבעות שלו. אני רוצה להגיד שלבטא בגרפיקה ובציור רגשות פנימיים של אם וייאוש, זה אתגר אומנותי לא רגיל. טוב? Der noch sagt מאמה, גיביר זקלה. ואחר כך הוא אומר לי, אמא, תני לי שקית. כן. צובוס דרשטו הזקלה, בשביל מה אתה צריך שקית? פרגיך, אני שואלת. אין פרטער. הריינסולייגן, ההמד ונפיצל ברוי. הוא עונה כדי להכניס לשקית חולצה וקצת לחם. השעה 7:26. כן, עוד 4 דקות. כן. אוקיי. להגיחים אין זקלמית, אני נותנת לו שקית, mit a bissel Zucker und etliche Por סקרפטן. אני נותנת לו שקית עם מעט סוכר וכמה זוגות גרביים. כן. חפט מיר auf die Hand und kuscht mir ספונם. הוא תופס לי את הידיים לא, חפט מיר auf die Hand. הוא מרים אותה על ידיו. הוא מרים אותי על ידיו ומנשק לי את הפנים. ממלה זוגטר, גי צום ניימן, גי איך צום פטר ינקל. אמא, הוא אומר, אני הולך לניימן. אני הולך לדוד יעקב. ינקל. הברשה זוגיך,
gehst zum Niemann, tonem mit der Mames Broche. הברשה, אני אומרת, אתה הולך לניימן, קח איתך את הברכה של אמא. טוב, עד כאן. בלה, כמה חסר לסוף? בפעם הבאה אולי נגמור. חסר עוד עמוד וכמה שורות. זהו, אנחנו בטקסט הזה, במקום הזה, מגיעים בעצם לאמצע הדרמה. כן? עכשיו אנחנו מבינים מדוע האם שואלת האם זה רחוק פה ללכת אל הניימן. כן? ובאמת, כאשר פרצה המלחמה, אנשים ברחו למזרח, ואברשה ברח למקום איפה שהוא נולד. אנחנו נפגשים ביום רביעי הקרוב. אני מקווה שהפעם נוכל להיכנס בקלות, ואני מודה לכם על ההקשבה, ותחשבו על העניין של ה-AYL, כן, Animated יידיש ליטרטור, ואני אדווח לכם מה הולך עם זה. אני לא מתכוון להתייאש מהר, ודווקא לעשות צעדים פרקטיים כדי לקרב את הביצוע. תודה רבה. תודה רבה, פרופסור. בלה, איך נכנסתם בסוף? נכנסנו, אפרים עזר לנו. כן, אני מבין, אני התקשרתי אליו, הוא אמר לי שהוא מדבר איתך. כן, כן, אז הוא פתח את הפגישה ונכנסנו כולנו, ואז הוא יצא. כן. איך זה נשאר אצלך? הוא הפך אותי להוסט. הבנתי. אז אולי כדי למנוע